קרא לי היום לשיחה. היא האשימה אותי שנתתי לעמית להעתיק במבחן, וביקשה שאני יודע שזה נכון. סירבתי. אני לא רוצה להלשין על עמית. הייתי רוצה שנהיה חברות. נורית אמרה שהיא פוסלת לשתינו את המבחן, ושלא נשתתף בנשק בסיום. חבל, מאוד רציתי להשתתף עם כולם. אני באמת מצטער, לא ידעתי שאת מאוהבת בי. נכון, לא יכולה להיות אפשרות. החנונית מאוהבת במקובל של הכיתה. תראי, זה המשחק. צחקנו איתך. צחקתם עליי. תמרה? היי, תמרה, אני מצטערת, אני לא יודעת עכשיו הכל, כי קראתי לך ביומן. אני מצטערת שקראתי לך ביומן. מה? קראת לה ביומן אישי? אין לך גבולות. היא לא נשינה עליה. באמת לא נשינה עליה. תמרה. תמרה, אני מצטערת על איך שהתנהגתי מקודם. סולחת לי? אני סולחת. אז בטח הבנתם שהכל נגמר טוב. בגלל מה שקרה, למדנו שכדאי משתלם להיות סובלניים ולחבר אחד את השני, גם אם יש שוני בינינו. בזכות זה הפכנו לשכבה מגובשת ואוהבת. בטח לא תהיו מופתעים לדעת שמהשכבה שלנו יצאו כמה זוגות. ארז ומעיין יוצאים קבוע, רחל, שיר ויולי מתחלקות בעומר שבוע. אני יוצאת עם מתן, תמר וטל אוהבים, והבנים שלנו עדיין תקועים על בר רפאלי. אז בקיצור, אין עלינו, מחזור עין ג' על גגות.
הכפיים שלכם, המחזור המדהים הזה. תנו להם כפיים, תנו להם